בוקר טוב לכולם, שמח להיות פה, תודה על ההזמנה, זה כנס מאוד מעניין. יורם, פרופסור קול, שארגן את זה, באמת כל הכבוד. ברוך הבא, פרופסור אירמק ולכולם. אני רוצה להגיד כמה מילים לפתיחה על ארבע סוגיות שקשורות לפינטק, לבורסה, לרגולציה. ספציפית, אני רוצה לדבר על בלוקצ'יין, אני רוצה לדבר על ביטקוין ומטבעות דיגיטליים, על המלצות ועדת ICOs שמיניתי ברשות, שעומד בראשה דוקטור גיתית גור גרשגורן ועורך דין מוטי ימין, ואני רוצה גם לדבר על ההצעה שלנו שפורסמה לא מזמן לקבוע הוראה לגבי חברות בורסאיות שעיקר פעילותן בביטקוין או במטבעות דיגיטליים אחרים, שהוצאנו גם להראות לפני כמה ימים לציבור. בכל מה שנוגע להנפקות בבורסה ולפינטק בעולם, הדיבור על שני אלה מצוי במגמות מנוגדות. אתם יכולים לראות זה בשקף שהוצאתי מגוגל טרנדס, לגבי הנפקות. כמו שאתם רואים, בהנפקות בעולם, מספר החברות הציבוריות בבורסות מרכזיות ירד מאז שנת 2008. בממוצע יש ירידה של 25% בשוקי ההון המערביים המשמעותיים. דווקא בישראל, דרך אגב, בשנת 2017, אחרי ירידה הדרגתית, אנחנו זוכים לאיזה עדנה ואנחנו רואים שינוי מגמה, מספר החברות בשנת 2017 דווקא גדל אחרי הרבה שנים שהייתה ירידה. לגבי בלוקצ'יין, זו טכנולוגיה, דובר על זה הרבה ואני לא, כמובן לא הולך להרחיב בזה, אני גם לא המומחה לעניין, זו טכנולוגיה שמאפשרת רישום וסליקה של עסקאות ומידע בצורה מאובטחת ואנונימית ללא גורם מרכזי. הטכנולוגיה פותחה כחלק ממערכת הביטקוין, אבל השימושים האפשריים מרחיקים הרבה מעבר למטבעות דיגיטליים. היא מבוססת על פרוטוקולים של אבטחת מידע ותקשורת נתונים, קריפטוגרפיה שאנחנו נוהגים לקרוא. הרישום ואימות העסקאות נעשה על ידי כלל המשתמשים ברשת, והסליקה נעשית בצורה מבוזרת באמצעות הרכבת בלוקים של עסקאות שמקושרים אחד לשני באופן סדרתי ומתמטי. לגבי מטבעות דיגיטליים, היום זה סוג של בונטון בציבור להגיד, כדאי לקנות ביטקוין או מטבע אחר, יש לך ביטקוין, זה ימשיך לעלות, מתי קנית, מתי תקנה, זה העולם החדש, זה העולם העתידי. הבורסה זה בכלל לזקנים, המטבעות הדיגיטליים זה לצעירים. וברקע, אי אפשר להתכחש לעובדה שבשנת 2017 ערך הנכסים של המטבעות הדיגיטליים, ויש כבר מעל ל-1,300 כאלה, גדל מ-18 מיליארד בתחילת השנה לכ-600 מיליארד דולר בסוף השנה. וזה עולה מיום ליום. אז מה הוא בעצם הביטקוין? זה המלך הנוכחי של המטבעות הדיגיטליים, הוא רק אחד. בניגוד לכסף פיאט, התכונות של ביטקוין שמבוסס על בלוקצ'יין, כוללות קוד פתוח, כל אחד יכול לפתח ממנה עוד יישומים, הוא מבוזר, הוא לא נשלט על ידי גורם מסוים, הוא ישיר, הוא מאפשר העברה ללא עמלות תיווך במהירות, ביעילות, לא ניתן לזיוף, הוא מאובטח, מערכת הצפנה וחתימה דיגיטלית שלאף אחד אין נגישות למפתח ולארנק הסודי שלך, והוא גם מוגבל בכמות. אחת השאלות החשובות ביחס לביטקוין ודומיו, וכנראה השאלה שהכי מעניינת את הנוערים אחריהם, היא שאלת המחיר. מה מצדיק לדוגמה מחיר נוכחי של 15,000 דולר היום בבוקר, משהו כזה, עבור ביטקוין אחד. ככלכלן, אני עוד לא ברור לי מה הצדקה למחירים הגבוהים
ומניסיון העבר, אני חושב שיש פה הרבה סימפטומים שמצביעים על כך שמחיר הביטקוין הוא בועתי. אנליסטים של מורגן סטנלי פרסמו לפני כמה ימים הערכה שמחיר הביטקוין עשוי להיות קרוב לאפס. תומכי המטבעות הדיגיטליים אומרים לי, מה יש להבין? זה פשוט מאוד, יש לזה ביקוש. נו באמת, זאת תשובה רצינית. אני מזכיר לכם שגם במשבר הטוליפים במאה ה-17 בהולנד טענו את הטענה הזאת. גם ב-1929 במשבר הגדול בארצות הברית טענו את הטענה הזאת, וגם אצלנו בראשית שנות ה-80 ובראשית שנות ה-90 גם כן טענו את הטענה הזאת. השאלה הנכונה היא על מה מסתמך הביקוש הזה. האם יש מודל כלכלי חוץ מטענת הנטוורקינג? ומה מצדיק את הטענה שעלויות העברה הן אפסיות בהתחשב בקשיי הנזילות שלעיתים חווים אלה שסוחרים בביטקוין, או בכלל במימוש מטבעות דיגיטליים אחרים? על רקע זה, הסיכונים העיקריים שאני רואה לנגד עיניי כוללים קודם כל ממה נגזר הערך הכלכלי, מה נגזר אותו ערך ואותו מחיר, האם הוא בועתי או לא. יש נשאלות שאלות שלגבי נזילות, וכמובן גם האפשרות של הונאות. לגבי הונאות, רואה לי דוגמה פרסומת מאוד מעניינת, שמצאתי לפני כמה ימים, והיא אומרת, פרסומת, היא מבטיחה בוודאות רווחיות לרוכש הביטקוין, היא אומרת, בואו תשקיע בהשקעה בטוחה, ללא שום סיכון, אם תקראו שם בשורות הקטנות, כתוב, אל תשית לבך לבנקאים שמפחדים מהשקעה בביטקוין. זה ברור שזה מעורר שאלות, אבל מכל הסיכונים האלה, אנחנו רואים את נהירת המשקיעים לעבר הביטקוין, אנחנו שומעים כולנו את שיחות הסלון סביב הביטקוין, וכולנו גם מכירים את ההוא שקנה, ועכשיו הוא כבר בטח מיליונר. ומצב הדברים הזה, אני חושב, שמדינה, כמדינה, חייבת לגלות מידה של פטרנליזם בהגנה על הציבור. אזהרות לא מספיקות. אני סבור שחייבים לברר האם יש מסגרת פיקוח מתאימה שמאפשרת הגנה על משקיעים כדי ליצור סמכות רגולטורית כלפי אלה שמציעים שירותים בתחום למשקיעים תמימים שאינם מבינים שהם חשופים לאפשרות שיפסידו ממיטב כספם. למי הם יפנו במקרים של הונאות? המשקיעים צריכים מבוגר אחראי, הם צריכים כתובת. ואני רוצה לומר כאן מילה, אין לי שום דבר נגד הביטקוין, ואני רואה גם את הפוטנציאל כפי שאמרתי, אבל אני רואה חשיבות שאנשים ידעו ויהיו מודעים לסיכונים. אני לא מדבר על הסיכונים הכלכליים, זה יכול לעלות או לרדת. אני מדבר דווקא על סיכונים במקרים של הונאות, אני מדבר על מקרים שהם לא יוכלו לקבל את כספם, משום שיש להם קשיי נזילות. מי בעצם מגן עליהם? ובהקשר של רשות ניירות ערך, זה נכון במיוחד לגבי החברות שמנפיקות מטבעות דיגיטליים, ICOs. צריך לחשוב היטב איך להקל אותן, ואסור לדעתי להזניח אותן. כרגולטורים, אנחנו נצטרך להחליט אם וכיצד להתאים את המסגרת הרגולטורית הנוכחית, או לחילופין ליצור איזו מסגרת רגולטורית יהודית אחרת, שתאפשר לחברות כאלה להיסחר בבורסה, או בבורסה היהודית שתוקם. הקמתי ועדה, כמו שאמרתי, בראשות גיתית גור גרשון ומוטי ימין, שאמורה להרגיש המלצות ביניים להערות הציבור בתקופה הקרובה. זאת סוגיה סבוכה, ואני רוצה להציג בפניכם בקיצור נמרץ את עיקרי ההמלצות. הוועדה, אני מדגיש, שוב, הוועדה המליצה המלצות ביניים שכאמור יצאו להערות הציבור, על מנת לקבל את ההתייחסות של כל מי שימצא לנכון. וזאת כדי ליצור איזה סוג של ודאות רגולטורית במסגרת החקיקה הקיימת. לצורך זאת, הוועדה בחנה שלושה מצבי טבע. מהם התנאים שיגדירו בוודאות ש-ICO הוא נייר ערך?
מהם התנאים שיגדירו בוודאות מתי ICO אינו נייר ערך? ומהם התנאים שלא ניתן יהיה לקבוע בוודאות מלכתחילה, האם מטבע דיגיטלי שהונפק הוא נייר ערך או שאינו כזה? לגבי האחרון, המשמעות היא שיהיה צריך לקבוע גם האם זה נייר ערך או לא, בדרך של קייס ביי קייס. כך עושה למשל רשות ניירות ערך האמריקאית. התנאים שעל פניו מגדירים טוקן המקנה זכויות המבססות את היותו של אותו מטבע נייר ערך, כפי שעולה מפסיקה והחלטות הרשות במקרה עבר, בין השאר כוללים השתתפות בהכנסות ברווחים, מטבע שמקנה זכות לקבלת תשלומים קבועים או משתנים, או מטבע שמקנה זכות בעלות או חברות שמטרתן הפקת תשואה כלכלית. התנאים שעל פניו מגדירים טוקן שהוא לא נייר ערך, בין השאר מגדירים מטבעות דיגיטליים מבוזרים שמשמשים כאמצעי חליפין בלבד ושלא במיזם ספציפי וללא שליטה של גורם כלשהו, דוגמת הביטקוין. המטבעות האלה מקנים זכות רווחים, השתתפות ברווחים או תביעה ממי שהנפיק אותם לציבור. מקרים אחרים ייבחנו קייס ביי קייס, כאשר הבחינה תכלול בדיקה מדוקדקת של מאפייני הטוקן, בהתחשב בתכליות החוק, לרבות מטרת ההשקעה בעיני רוכש הטוקן, השגת תשואה או שימוש באותו טוקן, מידת השימושיות של הטוקן הזה בשלב ההנפקה, עד כמה ניתן להשתמש בו למטרה שלשמה הוא נועד, מצגים והתחייבויות של היזם, לרבות הבטחה להשגת תשואה ויצירת שוק משני. אבל זה לא מספיק. כדי להגן על המשקיעים, אנחנו צריכים לחשוב גם על מה יקרה בעתיד. אולי מסגרת הרגולטורית אינה מתאימה. ולכן הוועדה ממליצה גם לשנות חקיקה באופן שיקנה מעטפת הגנה כוללת לתחום הזה. לדוגמה, להגדיר מטבעות דיגיטליים כמוצר השקעה ולהכיל עליהם את החקיקה הנוגעת למתווכים, יועצים ומנהלי תיקים, ברוקר, דילר, זירות ובורסות, קרנות ועוד. כמו כן, הוועדה ממליצה לשקול לשנות חקיקה שתגדיר מסגרת רגולטורית בחוק ניירות ערך שמתאימה למקרים בהם הטוקן הדיגיטלי מוגדר ניירות ערך. והשינוי יכול להיות סוג, לתפור איזשהו אוטפיט, איזשהו סוג של מסגרת רגולטורית אחרת, דוגמת הרג A פלאס שיש בארצות הברית, שהן דרישות גילוי מצומצמות בהנפקה עד לסכום שייקבע. הוועדה גם ממליצה לשקול גם סוג של ארגז חול רגולטורי, סנדבוקס, שהוא מתפתח בעולם והוא מאפשר מסגרת מבוקרת לליווי רגולטורי ומתן הקלות ועוד. ולבסוף, יש עוד סוגיה, אחרי שדיברנו על ה-ICOs, יש עוד סוגיה נוספת שאני חושב מחייבת התייחסות, והיא נוגעת לא לתחום של חברות שמנפיקות מטבעות דיגיטליים, היא נוגעת לחברות בורסאיות שעיקר פעילותם במטבעות דיגיטליים. אחת הדוגמאות לכך הייתה חברת משאבי טבע, שכולנו קראנו עליה בעיתון, ששערי מניותיה צמחו בתוך ימים בלמעלה מ-1,000%, לאחר מכן זה ירד ב-60%, עלה וירד, כל מה שעשתה החברה הזו, וחברות אחרות שתכננו לעשות זאת גם כן באמצעות חברות שלד בבורסה או בהנפקות חדשות, הם צעדים הצהרתיים על הכוונה לפעול בתחום המטבעות הדיגיטליים. השילוב הזה של המחיר הבועתי של המטבעות הדיגיטליים, ביחד עם חברות שלד ואי הוודאות לגבי הפעילות, גילוי נאות מספק, נזילות וכדומה, כל הבעיות שציינתי, הביא אותנו לשקול לנקוט בצעדים מתאימים. החלטנו שכדי לשמור על המסחר התקין והוגן בבורסה, אנחנו נבקש הערות מהציבור להצעה לתקן את תקנון הבורסה בהוראת שעה לתקופה מוגבלת, כדי שאנחנו נוכל לשקול מהי המסגרת הרגולטורית. ואלינו שתי הצעות. הראשונה, חברה מסוג זה לא תיכלל במדדי הבורסה אם עיקר פעילותה היא השקעה, החזקה או קריאה של מטבעות דיגיטליים.
השנייה, לא יירשמו למסחר בבורסה, בבורסה ניירות ערך, ניירות ערך של חברה שעיקר פעילותה הוא השקעה, החזקה או קריאה של מטבעות דיגיטליים, אלא אם כן עמדה החברה בתנאים הבאים. ההון העצמי שלה עולה על 100 מיליון שקלים ונערכו לגבי פעילותה דוחות כספיים סקורים ומבוקרים לתקופה של 36 חודשים. בדומה להנפקה במסחר של מטבעות דיגיטליים, אני סבור שיש חשיבות לבחון גם את הסוגיה הזאת ברצינות, בזהירות ובראש פתוח, ואני חוזר, הסוגיה האחרונה שדיברתי עליה, מדובר על חברות שהפיקו ניירות ערך לציבור ומתעסקות במטבעות דיגיטליים. אנחנו צריכים לשמור על ראש פתוח, אנחנו צריכים לשאול מה המסגרת הרגולטורית המתאימה לכך, וזה מה שנעשה, מה שרשות ניירות ערך תעשה בתקופה הקרובה. אני מודה לכם שיהיה כנס מהנה. Thank you.